הפחדים שלי הם לא אני. איתי אורפז. כל יום שני בשעה 8 בבוקר ברדיו החיים הטובים. מוזמנים להצטרף אליי. בוקר טוב לכולם, יום שני בבוקר. שוב, כמו תמיד, אני יוצאת מוקדם, 5 בבוקר, כולם עוד ישנים, חושך בחוץ. אבל אנרגיה של בוקר כזאת היא של התחלה חדשה, והאנרגיה הזאת תמיד מדהימה, כי כשאנחנו עושים את מה שאנחנו אוהבים, ואנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אז אנחנו מכניסים לעצמנו אנרגיה של תשוקה, של אהבה, של שמחה. איזה יופי, ואנחנו ממש בפתחו של חודש חדש, והתחלות חדשות. היום קמתי עם מצב רוח נהדר של, וואו, מתחילים דברים חדשים, איזה כיף. פסח בפתח, בסימן התחדשות ופריחה, והיום התוכנית שלנו באמת תעסוק בסימן חג הפסח, חג החירות, ואיך הוא באמת מתקשר לחירות הפנימית שלנו. החג הזה מסמל פריחה, התחדשות, ותמיד הוא בא להזכיר לנו את יציאת מצרים. זה לצאת מיציאת מצרים הפנימית שלנו, יציאה מעבדות לחירות. איך אנחנו מתבוננים על זה? האם רק אנחנו מקשרים את זה לחג הפסח, או לוקחים את זה לחיים שלנו, ומתבוננים פנימה, לתוכנו? והבוקר הזה, בחרתי להזמין אורחת מדהימה, אורחת שהיא גם חברה, ושנשוחח על כל הנושא הזה של החירות והחופש, והשלום הפנימי בתוכנו, ומהי בכלל חירות, ואם בכלל זו מילה שעולה בתוכנו. והאורחת המדהימה שלי הבוקר היא גם המלווה העסקית שלי, שאני תמיד אומרת זכיתי. אני כל הזמן מאמינה שהיקום שולח אליי לחיים את האנשים המדויקים בזמן הנכון, והמלווה העסקית שלי שקוראים לה לילך סולומון, ואיתנו כבר הבוקר. לילך היא בעלת חברת סימנים לליווי והנחיית תהליכי שינוי. היא מאמנת במבט ביוגרפי והיא מנחת מעגלי נשים. את לילך הכרתי לפני מספר שנים, והתחלנו איזושהי חברות שהתחילה במעגל נשים, בהתנדבות במעגל נשים. כבר דיברתי על מעגל נשים איתכם. זה מעגל שתומך בילדים ונוער בסיכון, ומשם נוצרה איזושהי חברות וחיבור ועבודה עסקית משותפת. וכן, אני אומרת שזכיתי בגדול גם להביא אותה לתוכנית רדיו שלי, כל כך רציתי, והנה זה הגיע הרגע המדויק והנושא המדויק בדיוק לפני פוסט פסח, בנושא של החופש והחירות הפנימית בתוכנו. אז רק נגיד לבוקר טוב, נצא לנשימה של שיר ואחר כך נחזור אליה. אז לילכי, בוקר טוב. בוקר טוב אורפזי, כיף לי להיות איתך פה, לפתוח את החודש, הימים והשבוע, שיהיה לנו אחלה תוכנית. איזה כיף. אז עכשיו אנחנו נצא לשיר הלוואי של יהודית רביץ, בבקשה. הלוואי ומענן תרד עלינו קשת, הלוואי שלעולם הזה יש תקנה. מתוך סופה גועשת, הלוואי ולא תאבד לאדם מתנה, הלוואי שהמדבר יצמיח חסד דשא, הלוואי ועוד נשב בצל התנה, הלוואי שלא נכאב ואיש אחיו יאהב, הלוואי ויפתחו שוב שם לא יישא עוד גוי
אל גוי חרב הלוואי ולא ננטוש את דרך התקווה הלוואי והאדם יהיה רחום עד ערב הלוואי שיש סיכוי אחד לאהבה הלוואי שלא ניחב ואיש אחיו יאהב הלוואי, הלוואי תודה רבה ליהודית רביץ, איזה שיר מקסים, הלוואי ויפתחו שוב שערי גן עדן. חזרנו כאן אורפז עם התוכנית הפחדים שלי הם לא אני, והיום התוכנית שלנו עוסקת בחירות ושלום פנימי בתוכנו. אז בוקר טוב לכל המאזינים שהצטרפו אלינו עכשיו, וכמו שאמרתי קודם, נמצאת אצלי אורחת מדהימה בשם לילך סולומון, וכבר הצגתי אותה קודם ונציג אותה שוב. לילך עוסק בתהליכי מודעות עם אנשים באופן פרטי, בקבוצות, עם הנחת מעגלי נשים. היא בעלת חברת סימנים לליווי והנחיית תהליכי שינוי. היא מאמנת במבט ביוגרפי. אז בוקר טוב לילכי. בוקר טוב אורפזי, בוקר אור. מה שלומך הבוקר? אני בסדר גמור, תמיד הימים הראשונים של השבוע הם בסימן התחדשות והתחלה, וכיף לנו להיות פה ביחד, אני מתרגשת יחד איתך. גם אני, האמת היא שאני ממש ממש מתרגשת, כל כך חיכיתי לרגע הזה שאני אוכל ככה לשוחח איתך ולדבר איתך בשידור חי, ושהמאזינים ישמעו את המעיין שיש בתוכך. חמודה, תודה ממי על הפרגון, תודה רבה לך. אז התוכנית שלנו היום עוסקת בחירות ובסימן חג הפסח, התפתחות וצמיחה אישית. ואני רוצה שתספרי לקהל המאזינים שלנו איך החירות הזאת באמת באה לידי ביטוי בעשייה שלך למען האחר, גם למענך. בואי תספרי לנו קצת. אני יכולה ככה להגיד ש... כשאני מדברת על חירות, אני מדברת קודם כל על חירות אישית. על המקום שבאמת האדם יכול לצאת לחופש מעצמו. והכוונה מעצמו באמת מהדפוסים שלו, מההרגלים שלו, מהאמונות שהוא צבר לאורך השנים, מהמקומות שהוא עושה לא מתוך הרצון הפנימי האמיתי שלו. וזה משהו שאני ככה בעשר שנים האחרונות מנסה מאוד מאוד לתרגל קודם כל בחיי. עשיתי שינוי באופן אישי, הייתי שכירה המון שנים, וורקוהוליקית משוגעת, משועבדת לעבודה, משועבדת לכולם בעצם. לקח לי המון שנים להגיד שהייתי אדם מאוד מאוד מרצה את כל העולם ואשתו, ולהיות מרצה בעיניי זה לא להיות בחירות. ומתוך המקום הזה באמת התחלתי דרך. אני חושבת שאם אנחנו צריכות לשים איזה משפט אחד בתחילת השידור הזה לגבי מהי חירות, בעיניי חירות זה להיות במודעות. וכשאני במודעות אני יכולה לפעול מתוך חופש.
בעצם מה שאת אומרת, החירות היא לא יכולה לא להתחיל בתוכנו, היא חייבת להתחיל קודם בתוכנו. אני מתחיל את התהליך של החירות שלי במודעות שלי, ואז אני יוצר בעצם את החירות הפנימית והחיצונית. אז היא מתחילה מבפנים, מהאדם פנימה, זה נכון? נכון. לפחות בתפיסה שלי ובאמונה שלי, כשאנחנו מדברים על חירות, זה לא המונח של חופש חיצוני. Mm-hmm. להיות בחופש או לקחת חופשה, יש אנשים שחושבים שהם יוצאים לחופשה, אז עכשיו הם בחירות. Mm-hmm. אני מאמינה שזה משהו הרבה יותר פנימי, שבהתחלה הוא גם מצריך מאמץ, כי כדי להשתחרר מדברים, כדי לעבור את יציאת מצרים הפרטית שלנו, אנחנו צריכים לשחרר הרבה כבלים, ולבעוט בהרבה אמונות ודפוסים ודברים שככה קיבלנו וקרקנו, והם היו נראים לנו הדבר הכי נכון והכי אמיתי, ופתאום לבוא ולשים סימני שאלה על כל מה ששמנו סימן קריאה, ולשאול את עצמנו שאלות חדשות מבפנים, ולשנות את ההתנהגות שלנו, לפגוש גם את המקומות הפחות יפים שלנו, שאולי שם אנחנו רוצים לעשות תנועה, ואז מתוך זה באמת להגיד, רגע, בכל רגע נכון בתוך החיים, מה נכון לי, מה אני רוצה עכשיו, למה אני מחוברת, ובאמת מתוך מקום שלאורך זמן, כשאנחנו פועלים ככה, אנחנו יכולים גם להביא מזה לאחר, לא רק כדי להיות עסוקים בעצמנו, אלא באמת שהחירות האישית שלנו תדביק ותביא עוד ועוד אנשים לחירות האישית שלהם. אז השינוי מתחיל מתוכנו, את יודעת, זה כל כך מחבר אותי לאני הפנימי שלי לפני 9 שנים, כשהתחברתי לעולם המודעות ולמקום הזה של להבין ולראות בעצם שאני רוצה לעשות את השינוי הזה, בחרתי להתחיל לעשות את השינוי הזה, זה בדיוק מה שפוגש אותי כל הזמן מחדש, כל הסימני שאלה האלה, הסימני קריאה האלה, המקומות האלה שאני נתקלת בקיר הזה פתאום ואני לא יודעת מה לעשות, ואז אני מבינה בעצם שאיזשהו דפוס, אני מתחברת לתוך התת מודע שלי, לתוך מה שמנהל אותי, ואני בוחרת להתנהל אחרת. זה עבודה לא פשוטה, אבל היא עבודה כל כך מאתגרת, אני חיה אותה על בסיס יומי, ומה שמאוד מאוד עוזר לי לילך זה הכתיבה של הדברים האלה, זה פותח ככה את הסחרים בתוכי, ככה אני אומרת. נכון, אני... אם יורשה לי, בגלל ששיתפת ככה שאני מלווה גם אותך, אני מעל עשור מלווה באמת כבר המון המון אנשים, גם באופן פרטי, אישי וגם בתהליכים, ולהסתכל עלייך ולראות את התהליך שאת עוברת זה מאוד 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 מרגש. באמת, כמו שדיברנו קודם על המאמץ, אני חושבת שבאיזשהו שלב, כשעושים את זה הרבה שנים, אז גם המאמץ הזה קטן, והוא הופך להיות משהו שהוא יותר בתוך ההרגל, בתוך משהו שאנחנו עושים אותו יותר מתוך חופש, ואני חושבת שאת באמת עוברת דרך ענקית, כל הזמן משתחררת מכבלים, כל הזמן מחפשת את החירות האישית שלך, ואפילו אם תרשי לי להגיד על התוכנית הזו, איך היא התחילה, ואיך באת אליי במפגש הראשון, וכמה חששות היו, והלכת על זה ולקחת את זה, אבל הייתי עם המון פחד, ואני חושבת שהדרך לחירות מלווה גם בפחדים, כי זה לשנות את עצמנו, אבל הניצחון או המקום שככה באמת, כשאני עומדת מול זה, ואני מאפשרת לעצמי את היצירה שלי ואת הבריאה שלי ואת החיבור למה שאני מרגישה ורוצה, אז שם יש באמת התרגשות ענקית וזכות להיות בחירות. זה ממש יצירה, כמו שאת אומרת, זה כמו ליצור יש מאין, זה לברוא את עצמך מחדש, אני מרגישה את זה כל פעם מחדש בתוך התהליכים שאני עוברת עם עצמי. איך למשל השמחה, דוגמה, הבוקר היה לי איזשהו רוע בבוקר, איך השמחה תמיד פגשה אותי במקומות של משהו חיצוני יכל להשפיע על השמחה שבתוכי, והיום אני מצליחה להבין ש... שום דבר חיצוני לא ישבש את השמחה הפנימית שלי. היא קיימת לא בגלל משהו חיצוני, כשהמון שנים זה פשוט ניהל אותי. היא קיימת כי היא שלי, והיא לא תלויה בשום דבר אחר חיצוני. זה מדהים, את יודעת, זה גם איזה דפוס שפגש אותי הבוקר, ואפשר לי להמשיך להיות שמחה, וקדימה להגיע לעשות את התוכנית הזאת ולהישאר בשמחה. את יודעת שבאמת... גם באווירת האביב וכל מה שקורה בחוץ, ובאמת אני חושבת שהנפש שלנו מתכתבת עם מה שקורה בעונות השנה, המקום של השמחה שאנחנו עכשיו
כמובן שיש השפעה של החוץ, אנחנו יכולים לראות את זה שבתקופות של חורף יש יותר אנשים שהם בדיכאון ויותר מסוגרים, וכולנו שמתחיל להביא ואנחנו החושים ככה מתארטלים מול כל מה שקורה בחוץ. אתמול טיילתי וכל כך הרבה פריחות והכל צומח, אבל החירות האמיתית היא בדיוק מה שאמרת, איך אני מאירה את זה בתוכי בלי תלות באם היום ראיתי פרח או לא ראיתי פרח, איך אני מוצאת באמת בתוכי את העוצמות האלה, להיות בשמחה, להיות במקום שאני עושה דברים מתוך חופש, מתוך מה שנכון לי, מתוך זה שאני בוחרת הבוקר להיות בשמחה, או אני בוחרת הבוקר להיות עצובה, זה לא בהכרח בשמחה. החירות היא גם לאפשר לעצמי להרגיש עצב ולהרגיש כאב, אבל לגמרי, אני מסכימה ככה ומתחברת למה שאמרת. ובואי תספרי לקהל המאזינים שלנו איך החירות הזאת באה לידי ביטוי בהנחיית מעגלים. זה קורס שאת מעבירה, אני זכיתי לעבור את הקורס הזה אצלך ולעבור שם תהליכים מדהימים עם עצמי, אני לא יודעת אם את זוכרת לי לך איזה תהליכים, את יודעת כל משפט כזה שכתבת אותו על הלוח בזמנו, כאילו לקחת את הסכין והכנסת לי אותו בתוך הלב ופתחת עוד איזשהו חסימה בתוך הלב הזה, אני זוכרת את זה כל כך חזק, עברתי תהליכים של התמרה בתוכי, בתוך העשרה מפגשים המדהימים האלה, כשהתלבטתי עם בכלל ללכת להנחיית מעגלים, ומה אני צריכה, ומה זה הנחיית מעגלים, זה עשה לי דברים מדהימים בתוכי, והיום זה פשוט נושא פירות, כי הסדנה שהתחלתי בתהליכי ליווי עם קבוצה של 8-10 בנות, 8 מפגשים, היא נטו הנחיית מעגלים, שאנשים עוברים שם תהליכי שינוי וריפוי, והיום יש לי סדנה כזאת באפולה, ואני מחכה כבר בחיליון עיניים להיות שם, כי בשבוע הראשון כשהתחלתי, זה שבוע שעבר, הרגשתי שזה המקום המדויק שלי, ממש. אז בואי תספרי קצת על הנחיית מעגלים האלה שאת מעבירה. וואו, קודם כל באמת מרגש, את יודעת, יש לנו ככה קבוצה סגורה שלנו של כל הבוגרות המנחות, וכל פעם שמישהי מעלה עוד משהו, עוד איזה פעילות שהיא עושה, אז ככה באמת זה מאוד מאוד מרגש לראות את זה. וגם כשאת העלית את התמונה הזו של המפגש הראשון עם המעגל שלך בתוך התהליך שככה ראיתי ועשינו, בהחלט התרגשות. קורס מנחות מעגלי נשים, או בכלל כל העניין של ההנחיה המעגלית והמפגש עם נשים, אני מרגישה שהוא משהו שהוא כמו הבייבי שלי, או כמו המקום שהתשוקה האמיתית שלי נמצאת בו. אני כבר מעל 10 שנים מלווה אנשים בכל מיני תהליכים, מתפתחת בעצמי. התחלתי בכלל מעולמות של אימון עסקי, ובאמת יותר ארגונים ומנהלים, אבל תמיד, כבר שנים אני עושה מעגלי נשים, וגם אנחנו נפגשנו בתוך מעגל נשים אצלי, ואחר כך בתוך מעגל נשים התנדבותי. הכל מתחבר, כן, את יודעת, אנחנו רוקמים, והכל במקרה, אבל הכל נרקם. מדהים. וזהו, ואני כבר מנחה כמה וכמה קורסים כאלה, שבאמת נשים באות ועושות דרך, כי אני מאמינה שהשינוי האמיתי או החירות האמיתית באה קודם כל בזה שאנחנו נמצאות בהכרה מול הכאבים שלנו, ומתוך ההכרה בכאבים שלנו ובתודעה הישנה שנשים מנוהלות מתוכה, נרצה או לא נרצה, לא משנה כמה נשים עצמאיות וגדולות אנחנו, ומתוך המקום הזה באמת לעשות איזושהי דרך עמוקה באמת לחירות, לברר מי אנחנו, מה אנחנו רוצות, איפה כואב לנו, מה מרגיש לנו ברחם, מה איבדנו, מה יצרנו, מה אנחנו רוצות לעשות אחרת, ללמוד שפה נשית חדשה. ואם אני אגיד ככה בהקשר לתהליך שלך איזושהי מילה, זה באמת שהחירות של כל אחד היא משהו אחר. מישהו במקום של האיזון, מישהו יכול להיות בחיים מאוד מאוד רועש וגועש ונוכח, אבל דווקא החירות שלו היא להיכנס לתוך השקט, ומישהו אחר הוא נמצא בתוך מקום מאוד מאוד פנימי ומאוד מכונס, והחירות שלו היא לפרוץ אל העולם. אז גם תהליכים של חירות הם תהליכים של תנועה אחרת, כל אחד בהתאם למקום שהוא בא ממנו והמקום שהוא רוצה ללכת אליו. מדהים, מדהים. איזה יופי, נהדר. זה בנושא של הנחיית מעגלים בעצם, ובליווי האישי את מלווה אנשים גם בעצם בתחום של
הפנימיות שלהם, איך לפתוח את עצמם מבפנים החוצה, בתהליכים ביוגרפיים שאת עושה? בואי תספרי על זה טיפה. אני התחלתי את הדרך העצמאית שלי לפני 11 שנה כמעט, בגיל 35, עזבתי תפקיד ארגוני מאוד בכיר, אחרי שהבנתי שמשהו בחיים שלי לא מאוזן, ויצאתי לדרך שהתחילה דרך עולם האימון, הייתי אחרי שעשיתי תואר שני במנהל עסקים ולמדתי ייעוץ ארגוני, הבנתי שאני רוצה יותר לחפש אנשים במובן באמת של הליווי והטיפול, והתחלתי בעולמות האימון, למדתי אימון אישי ואימון עסקי, ולימדתי המון שנים תוכניות להכשרת מאמנים. בגיל 38 לצערי חליתי בסרטן בשד. ואחריו קרה משהו שלא קרה לפני, אומנם עשיתי שינוי ועזבתי את מקום העבודה, אבל משהו פנימי אחר ביקש מענה. ואז יצאתי באמת לדרך שהיא דרך יותר רוחנית, פגשתי את הידע האנתרופוסופי, שהביא אותו רודולף שטיינר לפני כבר 100 שנה, והתחלתי שם תהליך של מסע אישי, מסע ביוגרפי, שככה חזרתי לעצמי מרגעי ההתעברות והלידה שלי, טעמת קצת מזה מכל מיני מפגשים שלה. ממש, מאוד, גם בהרצאה שלך. ומשם ככה באמת אני כבר 6 שנים חוקרת, לומדת ומתעמקת בידע הזה, שהוא באמת מאפשר לאדם לפגוש את עצמו ממקום אחר, לעשות באמת איזשהו בירור של מי אני בעצם, מה זה כל מה שקרה לי, למה זה קרה דווקא לי, איך אני יכול להתבונן על זה עכשיו בהתבוננות מודעת ולהבין מה עברתי, מה התבקשתי, מה הייעוד שלי בעולם הזה, מה רוצים שאני אעשה עכשיו, כי אני כן מאמינה בתפיסה ש... כל מה שאנחנו רואים הוא תמונה כל כך חלקית, מאיזושהי תמונה הרבה יותר גדולה. נקודות מתחברות בסופו של דבר? אחד, היום אני במקום שאני פחות מחפשת כאילו את התוצאות או את החיבורים הברורים, ואני הולכת בתוך הדרך, ואני מאמינה, כמו שאמרתי קודם, זה כמו רקמה, זה כמו חוט כזה, שאנחנו כל הזמן טובים עוד משהו, ופתאום רואים עוד הקשר ועוד משהו מתבהר. אני תמיד מספרת גם בהרצאה שלי ככה, תכף אולי נגיד עליה משהו בהקשר לחירות, אבל המקום הזה שאני בגיל 42 שמעתי פעם ראשונה משני הוריי את סיפור הלידה שלי. כדי להיות בחירות אני חושבת שאני צריכה להכיר מאיפה באתי, איך נולדתי, מה נוצר שם, וגיליתי משהו שכל החיים ידעתי על עצמי, אבל לא ידעתי כמה הוא שורשי ובסיסי. זה ככה דוגמה. וגם כמה הוא מלווה אותך לאורך כל החיים. נכון, כמה הוא דפוס ברור. שנוצר וקיבע ויצר עבדות. והכל ממקום נכון, הכל היה צריך לקרות ככה, כדי שיגיע הגיל, נכון, זה החיבורים. זה הנקודות שמתחברות לנו בסופו של דבר, את יודעת, זה מזכיר לי, אתמול שמעתי את הנאום של סטיב ג'ובס, על זה הוא מדבר בדיוק, זה התקשר לי עכשיו לנקודות שמתחברות, זה היה נורא מרגש לשמוע אותו, וכל פעם אני שומעת אותו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, וכל הזמן מתרגשת מחדש. נכון. איזה יופי, לילכי, נהדר, איזה כיף, אני כל כך שמחה שאת כאן איתי באנרגיות המדהימות שיש לנו, בחיבור המשותף של שתינו ביחד. אנחנו ננשום ונעשה איזושהי הפסקה קטנה ונחזור אחר כך, ואנחנו נצא לשיר מדהים של מוש בנרי, זה הזמן, בבקשה. להסתכל גבוה אל השמיים מעלה הביט כמה שיותר לנגוע לקבל את כל מה שקורה את כל מה שקרה לתת סליחה אל מה שיהיה ולכל מה שהיה Bye.
שיותר לנגוח לקבל את כל מה שקורה את כל מה שקרה לתת סליחה אל מה שיהיה ולכל מה שהיה חזרנו כאן אורפז, בוקר טוב, אורפז עם התוכנית הפחדים שלי הם לא אני, בוקר טוב לכל המאזינים שהצטרפו אלינו עכשיו, התוכנית שלנו היום עוסקת בחירות ושלום פנימי בתוכנו, ואיך אמר מוש בן ארי, זה הזמן להתעורר, להסתכל גבוה, לקבל את כל מה שקורה ומה שקרה, זה בדיוק מה שאמרת לי לך עם הרקמה שדיברת עליה, פשוט לטוות ולרקום את החיים שלנו, לקבל את מה שמגיע לחיים שלנו, ולקבל את מה שקרה בתוך החיים שלנו, ולצמוח, להתעורר מתוך המקום הזה. איזה יופי זה, זה כל הדברים תמיד מתחברים, אני תמיד אומרת שהכל כל כך מדויק. אז בואי, עוד משהו אחד שרציתי שתדברי עם קהל המאזינים שלנו, זה על ההרצאה המדהימה שלך, תספרי עליה קצת. אז אולי ככה באמת נתחבר מתוך המקום הזה, וגם מתוך השיר, וגם אפילו מתוך מה שאמרתי על מעגלי נשים, והמקום של לקבל את מה שעברנו. ההרצאה שלי נקראת כולן חיות בי. גם בשבילי פסח הוא התרגשות, כי בדיוק השקתי אותה לפני שנה, רגע לפני פסח, וביום שישי האחרון זאת הייתה הרצאה ככה שסוגרת את השנה הראשונה. הייתי באיזשהו קיבוץ במרכז מול 60 נשים מכל מיני גילאים ביוגרפיים, כל אחת סיפור גדול בפני עצמה. וההרצאה שלי באמת מדברת על ארבע ישויות, דמויות שחיות בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. הלוחמת, החומלת, המוחלת והחולמת. והתהליך שאנחנו עוברים הוא תהליך של ריפוי, הוא תהליך של החלמה. קודם כל במפגש איתן, לי הרבה שנים אותי ניהלה הלוחמת.
היא לא הייתה בחופש. היא הייתה מאוד מאוד מונחת כל מה שהקרמה הביאה עליה. מעניין למה התחברנו. לילה. כן, מעניין. לוחמת הזאת שבתוכי. כן. אז באמת אני חושבת שגם אצלך את יכולה לראות, אני תמיד אומרת, הלוחמת הזו, אני אוהבת אותה. אני לא רוצה לוותר עליה. היא עזרה לי בהרבה, היא הביאה אותי עד הלום. לא הייתי מגיעה לעשות את מה שאני עושה, לפתח את הכישורים והמיומנויות שיש לי בזכות דברים שהתמודדתי. אולי לא הייתי שורדת את הסרטן בלעדיה. אבל איך אני לומדת מתוך חירות, קודם כל להביא חמלה ומחילה לעצמי? איך אני אביא לעולם חמלה ומחילה אם אני לא יודעת להביא לעצמי? וקצת לבוא בסלחנות ובהוקרת תודה, ומתוך זה להעז לחלום. החולמת היא הכי מחוברת לחירות של עצמה. היא אמנם קטנה ועוד שקטה, והלוחמת כשהיא באה במלוא הדרה יכולה להעיף אותה, אבל כאילו איך אני לומדת להתמסר אליה? איך אני לומדת לא להיות מנועלת ממה יגידו? איך אני לומדת לא להיות מנועלת ממה יחשבו עליי, ממה רוצים שאני אעשה? איך אני לומדת להיות מחוברת לחלומות שלי? אז זהו, אני ככה משלבת את הידע הביוגרפי האנתרופוסופי כדי לאפשר לכל אחת לפגוש אותו בצורה מאוד מאוד עדינה כאיזה מפתח דרך הסיפור שלי. ומאוד מאוד מרגש אותי ככה לראות באמת איך זה פוגש אנשים ונשים, איך נשים מזהות את המקומות האלה בתוכם. פעם האמנתי רק בתהליכים ארוכים, ובגלל זה יש המון שנים אני שומעת את הסיפור של האחר, פחות העזתי להשמיע את הסיפור שלי. ועכשיו אני מאמינה שגם במקום הזה, גם אם אני פוגשת כל אחד טיפ טיפה בלב שלה וזורעת איזה זרע קטן של משהו שיכול ליצור אצלה איזשהו תהליך שינוי או התחלה של משהו, אז זכיתי ואשראי. זכיתי גם אני, זה מקסים המקום הזה של הלוחמת בתוכנו ככה, כשאנחנו יודעים ככה להתבונן ולראות אותה. הלוחמת הזאת היא בעצם, יש לה, היא ישר מחברת איתו למקום ההישרדותי שבחיינו. היא כל הזמן צריכה, את יודעת, להילחם על מה שיש לה, על מה שהיא רוצה, ואין לה זמן לחלום. כשהיא מתחילה לחלום בעצם, אני רואה את זה בתהליכים שאני עוברת, אז שמה היא באמת יוצאת לחופש האמיתי שלה. אני רואה את זה בחיים שלי היום. זה מדהים, נכון? נכון, ולגמרי, והחיבור ככה שעשית הוא כל כך רלוונטי ומרגש, כי באמת גם בהתפתחות שלנו, השנים ככה, שטיינר בתפיסה של תמונת האדם אומר שעד גיל 35 כזה, אנחנו מגשימים את הקרמה שלנו, אנחנו הולכים בתוך המקומות ההישרדותיים שהם לא בחופש. ושם, כן, במקרה שלי וגם במקרה שלך, יש לוחמת שורדת שזה יושב על כל מיני כאבים. מי שקרא את הספר שלך, הפחדים שלי הם לא אני, ויכול לפגוש את המקומות שלך, וגם בהרצאה שלך, גם אני בהרצאה שלי מספרת על שלי. אבל כן, זה לצאת לחירות, כי גם אני, כשהייתי לוחמת, אז לכאורה חשבתי שאני מנהלת את העולם, הייתי בסופר שליטה. חשבתי שכל מה שאני עושה זה אני, כי אני רוצה. היו לי מטרות ויעדים, נכון, באימון אוהבים מאוד לדבר, מטרות ויעדים, אז כאילו אם יש לי מטרות ויעדים אז אני חולמת? לא יודעת, לא לחולמת הזו אני מתכוונת. נכון שזו דרך, אבל לחולמת שבחופש יש תנועה אחרת. בהרצאה שלי אני שמה אותה בסמלה לבנה כזו, כאילו משהו הרבה יותר חופשי, הרבה פחות, את לא רואים אותנו, אבל תמיד עם הלוחמת אני עושה מין תנועה חדה כזו עם היד, יש משהו הרבה יותר רך, הרבה יותר גמיש, הרבה יותר עגול, הרבה יותר מאפשר, הרבה יותר מכיל, הרבה יותר מסתכל קדימה, אבל כאיזושהי תמונה גדולה של הוקרה והכרה על כל מה שיש, והבנה שיש לי יכולת ליצור, ושאני מעיין נובע כל אחד ואחד מאיתנו, וביחד, כשאנחנו מחוברים ומרגישים באמת את המקום האחדותי הראשוני שלנו, כי אני מאמינה שכולנו ישויות שבאנו מעולמות הרוח, ושם אנחנו באחדות. אז איך נחזור לזה? ממקום חדש, אחר. מדהים, זה מחבר אותי למקום של הלוחמת בעצם יותר פועלת מהדוינג ומהראש ומהעשייה שלנו, והחולמת יש בה משהו בתוך ה...
בינג שבתוכנו, במהות של מי שאנחנו, מה שבאנו בעצם לעשות, זה בדיוק החופש והשמלה לבנה שאת מדברת עליה, משהו בתוך הבינג, פחות מהדוינג, כי אנחנו, החולמת בעצם נותנת, מאפשרת לבינג הזה, לדוינג הזה להיות בתוך המהות שלנו, ואז אנחנו לא עסוקים רק בדוינג הזה, אלא אנחנו מקבלים את כל מה שמגיע לחיינו וזורמים באיזושהי תחושה של אהבה וחופש פנימי. נכון, אין לי מילים יותר מדויקות מלהגיד את זה. זה באמת, באמת מקום אחר, ומקום שהוא לא משועבד לצריך, אוקיי? יש כל מיני לוחמות. הלוחמות ששתינו מכירות זה באמת הלוחמת שהעשייה היא איתה יוצאת לקרב, והיא עושה ועושה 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 ועושה. אבל אין נשימה, אין נשימה בתוך המקום הזה, ובאמת אין בהכרח תמיד חיבור למהות. ובחיבור למהות אני שואלת מה אני רוצה, מה אני רוצה לתת, מה העולם מבקש ממני, לא במובן של ריצוי, אלא במובן של התמונה שיותר מחוברת לייעוד שלי, למה שבאתי לתת כאן בעולם הזה. ואז בעצם אני חיה את הדרך, זה בדיוק פוגש אותי במקום הזה של כל הזמן, של הדוינג והדוינג הזה של כל החיים, ובשנה וחצי האחרונות ככה אני יותר מתבוננת על הדרך שאני עושה. יש לי מטרה, נכון, אבל המטרה היא בעצם הדרך שאני עושה, וזה בדיוק מה שאת מדברת עליו, נכון? הדרך הזאת שאנחנו עוברים. נכון, וזה מאוד, זה חשוב שזה יהיה מחובר אחר כך למטרות ויעדים, כל אחד בדרכו שלו. אני היום שמה את זה בצורה אחרת, בדרך אחרת, עם פחות ציפיות נוקשות כאלה, או ספירות של מספרים, כמה יצא לי, כמה עשיתי, כמה זה הביא לי, אלא משהו אחר, יש בו יותר נינוחות ואיזה חיבור למהות ואיזה אמונה שגם אם ברגע הזה זה לא קורה כמו שזה, אם אני מכוונת לזה באמת ממקום פנימי, זה יקרה בעיתו. זה בדיוק מחבר אותנו גם לשפע שבתוכנו. זה בדיוק סוגר את מעגל השפע. כי כשאני לא מתמקד במטרה הזאת ומה יהיה ואיך יהיה, אני מאפשר לדברים לקרות, ויש פה את הטרסט הזה של אני סומך על זה שהיקום מביא לחיים שלי את מה שמדויק עבורי. אני מאוד חיה ונושמת את זה בשנים האחרונות, ורואה שזה מביא מתנות אחרות לחיים שלי ממה שהייתי רגילה כל החיים. נכון, נכון. זה בדיוק ככה המקום הזה, ואני יכולה ככה באמת לחבר את זה לכל התנועה שגם אני מרגישה של השינוי שקורה לי בשנים האחרונות. ותמיד שינוי אישי משפיע על שינוי מקצועי, והדברים חוברים האחד לשני, והתמונה מתבהרת, וזה כמו קסם לראות את זה. אני מאמינה שאף אחד מאיתנו לא ימות חופשי לגמרי, אבל כל עוד אנחנו מחויבים ואנחנו הולכים בדרך ואנחנו עושים עבודה מודעת, ואנחנו לא משליחים החוצה את מה שקורה לנו, אלא אנחנו בודקים פנימה, למה אחר פוגש אותי ככה? למה זה מפעיל אותי ככה? מה יכולתי לעשות אחרת? מה אני רוצה לעשות בשביל להתחבר? אז אנחנו במקום ככה שהחיים, שהם גם ככה מאתגרים ולא פשוטים, יכולים לעבור בצורה יותר טובה, עם אהבה ובאמת שלום. איזה יופי, וכל זה באמת קורה רק מתוך השקעה פנימית לטובת עצמנו, לטובת העסק הכי מניב שלנו, שזה אנחנו. אתמול שמעתי גם את אנטוני רובינס שאמר, אם אין לך 10 דקות ביום לעצמך, אין לך חיים. זה משפט חזק שלקחתי אותו לחיים שלי, זה מדהים. אז יופי לילך, איזה כיף, אני יכולה לשבת איתך כאן שעות ולדבר, ואנחנו יכולות לעשות תוכנית של 3-4-5 שעות בלי שום בעיה בכלל, ויש פה זרימה נהדרת, אבל אין מה לעשות, רדיו החיים הטובים זה הגבלה של 46 דקות, אז אנחנו עוד מעט מגיעים לסיומה של התוכנית שלנו, ולפני שנגיע לסיומה של התוכנית שלנו, אני הבטחתי לך שתקריא משהו שקשור בחופש וחירות פנימית, בסמוך לחג הפסח וחג החירות ולצמיחה והתחדשות, אז בבקשה בואי תקריא לקהל המאזינים שלנו. אני ככה באמת רק אגיד על זה מילה, שעשיתי הפסקה ככה בתוך לימודי אנתרופוסופיה, לקחתי שנה ולמדתי בניגון נשים בתוכנית של מעברים בחיי אישה,
במדרשת אורנים, ושם זה מאוד יפה, בכל פסח הם עושות סדר נשים, רק נשים מתכנסות לסדר, זה מרחב של כתיבה, ובמקום לקרוא את האגדה ממש הלכה למעשה, כותבים, קוראים חלקים מתוך האגדה שנשים כתבו. אז אני רוצה להקריא ככה משהו שאני כתבתי והקראתי בסדר שהשתתפתי שם, והוא מתחיל בכל דור ודור חייבת אישה. בכל דור ודור חייבת אישה. להגיע לזה היום בו היא כבר לא חייבת כלום לאף אחד. ליום הזה בו היא רק מחויבת ומתחייבת לעצמה. להתעורר אל הבוקר ההוא, כשהיא מסיימת לשלם את חובה, שהיא מקבלת אל עצמה את כל מה שעשתה, בלי שתרגיש שחרבה. שהיא בעיני עצמה יפה, אהובה וטובה, ובכל רגע מצליחה להיות נוכחת וחובה. כי רק מתוך זו יכולה היא כאישה להביא תשובה, אל הדור הזה ואל הדור הבא. כי איך תגידי לביתה שהיא חופשייה להיות ולבחור בעצמה, בזמן שזו רואה את אמא מתאמצת בלי סוף ומלאה רגשות אשמה, מנועלת על ידי מה צריך להגיד ומה טוב שהיא שמע. בכל דור ודור חייבת אישה להגיד לביתה את שהסתירה ממנה אמא, את מה שהיא לא ביקשה לעצמה. להגיד לביתה שלהיות אישה זו לא בושה, ושזה בסדר להיות גם חלשה. שיש גם מותר ולא רק אסור, ובכלל שיש עוד כל מיני צדדים לסיפור. ואם תגיד, אז מה? אולי בכלל חובתה להרגיש עבדותה. רק כך תוכל להבין חירותה, עצם מהותה. מקסים, מקסים ומרגש, לילך מדהים. איזה יופי. טוב, אני רוצה להודות לך על זה שהגעת לפה היום, שטרחת והשקעת מזמנך. הכבוד הוא לי, כמו שאני אומרת, לשמוע אותך כל פעם מחדש, שאת מוציאה את פניני הידע מתוכך, את המעיין המתגבר הזה כל הזמן, אני אומרת, זכיתי להיות חברה שלך ומתלווה, איך אומרים? שתלווי אותי בתהליכים, בצמיחה שלי, ואני חושבת שאין יותר מדויק ממה שבחרתי, ובחרתי הכי מדויק שיכול להיות, וכמובן שגם מישהו שם למעלה בחר עבורי. אז אני רוצה להגיד לך תודה רבה, ושיהיה לך חג פסח כשר ושמח, חג חירות של צמיחה, התפתחות אישית ואהבה פנימית. תודה אהובה שלי, תודה לך, את מרגשת אותי מאוד, אני כל כך שמחה בתוך החיים שלי, ושאנחנו מכירות, ויש לנו דרך משותפת ביחד, בכל פעם בצורה אחרת ובדמות אחרת, ואני מאחלת לך שהשנה הזו תביא לך את כל מה שאת מבקשת, ואולי לא הפעם בהכרח רק בתחום המקצועי, שככה עשית פריצות דרך מדהימות השנה, ושאהבה שמגיעה לך ומחכה לך תגיע גם, ושתעשי עוד ועוד צעדים בדרך לחירות. אני אוהבת אותך מאוד, ושיהיה חג שמח לך ולכל המאזינים שלנו. תילחי, תודה רבה. אז התוכנית שלנו ממש ממש בדקות האחרונות בסיומה. אני תמיד אומרת שכשאנחנו עושים שלום פנימי ואין לנו מלחמות פנימיות, אז יותר קל לנו להתמודד עם כל החיצוני שמגיע לחיים שלנו, ואני חווה את זה ממש על בשרי יום יום. רציתי להקריא משהו מתוך הספר שלי, אבל אין לי זמן כבר. אני רק רוצה להזכיר לכולם הרצאת הדגל שלי, מהפך ממשבר למבשר. אפשר למצוא אותי בפייסבוק, אורפז לי אורה, להתעדכן באירועים שאני מעלה, הרצאות, סדנה של הפחדים שלי הם לא אני, ותוכנית הרדיו שלנו בימי שני בדרך כלל. אז אני רוצה להודות ליקום ששלח לי את לילך היום, ולעצמי שאני כאן, ולתוכנית המדהימה הזאת, הפחדים שלי הם לא אני, ולשלוח לכולנו אור ואהבה, ואנחנו נצא לשיר סיום, שלום חנוך בגלגול הזה, בבקשה. תמיד שמח שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול
שתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. בואי, בואי, בואי. שתזכיר לחיות ביחד ולהישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד תישאר צנוע, ושתמיד תהיה בריא, ושתצליח שחייך לא יהיו לריק, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, בגלגול הזה, כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל. גורל המתהפך, שיהיה לך